שבוע טוב לכל צופינו היקרים, אנחנו בעוד תוכנית סיכום שבועי, מיטב הקטעים והכתבות ששודרו השבוע כאן אצלנו בערוץ 20. מתחילים. השבוע זכינו לארח את משפחתו של החייל עמית בן יגאל, זכרו לברכה, שנפל בעת פעילות מבצעית. הוריו ובת זוגתו שהגיעו לאולפן זכו להפתעה מרגשת מילדה בת 12 מקנדה שלא הותירה אף עין יבשה. הנה. ועכשיו אנחנו עם הסיפור המרגש הבא. ילדה בת 12 מהקצה השני של העולם, מקנדה, החליטה להקליט שיר לזכרו של החייל עמית בן יגאל, זיכרונו לברכה, שנפל בקרב במהלך פעילות מבצעית בשטחים. נמצאת איתנו עכשיו ונאמר לה שלום, מיה ברון מטורונטו, קנדה. שלום, ערב טוב. שלום. אז אנחנו נספר לך שנמצאים איתנו כאן באולפן ברוך בן יגאל ונאווה רביבו, הוריו של עמית זכרונו לברכה, וגם אושר חנום, חברה של עמית זכרונו לברכה. לפני שנדבר איתך, בואי נצפה כולנו כאן ביחד בקטע מהקליפ. שמחת חייו כתפה, אתמול קיבה המין לחם, לפתע את עיניו עצם ונם. הקבר הטרי מחוסה באפר, שמיים בוכים, היש עוד מחר, דמעות זולגות, גרונות חנוקים, נעמית שלנו בהצדה נפרדים. חמית בארוגת הפרחים, מלאכים שרים ועליו שומרים. פרח מלבלב שם בגן, תפחו אותו, מלאכים מלבש, שקרו אותו בימי מעיין, עשו שיצמח לצדכם שם בגן. יא וולדי, השפעת כל כך הרבה על צעירים ומבוגרים כאחד. השארת חותם, מורשת ערכית חינוכית, ואני גאה בך. כן, אז אנחנו מיד נדבר עם משפחתו של עמית שנמצאת כאן באולפן. נתחיל איתך, מיה, מאיפה הגיע הרעיון לשיר ואיך עד לשם, עד לקנדה? Shimon gave me the chance and the opportunity to sing this song. When I heard this story, I could not decline the opportunity because the story was very touching and sad. It's always sad to hear when a young person loses his life.
כן, אומרת לנו מיה שימון שיושב לצידה, שימון זה רביב שלמעשה כתב את השיר, נתן לה את הרעיון, הסיפור מאוד נגע לליבה, וזה תמיד עצוב לשמוע כאלה סיפורים קשים, גם בן הדוד של אמא שלך נרצח בידי מחבלים בגיל 8, נכון? Yes, my mom's younger cousin, he got kidnapped and murdered by a Palestinian terrorist at the age of 8 in Alon Moreh. And when I heard the story, I just found out that that happened, like, not long ago. And it was just really sad, again, to hear about this story. כן, היא מספרת לנו מיה שבן דוד, בן דודה הצעיר של אמא נחטף ונרצח על ידי מחבלים פלסטינים, וגם זה קשר אותה לסיפור הכואב הזה. שימון, אתה כתבת את השיר, נכון? כן. כתבתי את השיר הזה למעשה, לא את השיר המקורי, השיר המקורי נכתב לפני 25 שנה, לאחר שנחשון וקסמן, החייל נחשון וקסמן, זכרו לברכה, נהרג בפעולת חילוץ, ופגשתי את ההורים שלו בהר הרצל בירושלים, ומסרתי להם את השיר הזה, יחד עם המלחין מייק לוק שהלחין את השיר, והשיר הזה שכב במגירה, לא בדיוק השיר הזה, אני שיניתי את המילים קצת, ומיה עשתה פה לחן נהדר, היא שיטה גם את הלחן, חידשה את הלחן, עשתה עבודה נהדרת. וכמו שראיתם, באולפן ישב אדם, טכנאי קנדי שדמה מבלי להבין מילה בעברית, ישב ודמה והיה בשוק מהביצוע של השיר הזה. כן, אז אני רוצה באמת לשאול אתכם, ברוך ונבה, כשאתם רואים כזו מחווה מרגשת, וראיתם לא מעט כאלה מחוות מאנשים בכל עם ישראל שממש נקשרו לסיפורו של עמית, זיכרונו לברכה. אין ספק שהמחווה שעשתה מקנדה היא מחווה מאוד יוצאת דופן, כיוון שהיא מצד אחד אומנם מחוברת למשפחת השכול מצד הדוד, ומצד שני היא נמצאת הכי רחוק שאפשר, אבל הכי קרוב שאפשר. זאת אומרת, יש פה דבר מאוד מיוחד ומייחד את העם שלנו, כי התופעה הזאת היא תופעה מדהימה של ילדים שכתבו לנו ושרו כל מיני דברים מכל העולם, כל הקהילות היהודיות, מסיאטל, מארצות הברית, מקולורדו, מניו יורק, מאוסטרליה, מסידני, קיבלנו המון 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 דברים. כן, יש משהו שאתם הייתם אולי רוצים לשאול את מיה? קודם כל, איפה הקול היפה הזה, מיה? איפה הקול היפה הזה? היא כבר שרה, אני גיליתי את מיה לפני שנתיים בתחרות כישרונות צעירים של ילדים ישראלים, והיא הופיעה בתחרות הזו, ואומנם רק למקום השני, אבל היא עשתה עבודה יפה, ומאז היא הקליטה כמה וכמה שירים באנגלית, גם בעברית. אני משוכנע שהיא תגיע רחוק. ואני חייב רק משפט אחד לך, ברוך. אתה כל הזמן משתמש במונח הזה, בביטוי הזה, ששום דבר לא מובן מאליו. ואני רוצה לומר לך ששום דבר לא מובן מאליו עם הכוחות שאתה ובני המשפחה אספתם, ואתם משדרים לאנשים. זה ממש כל הכבוד, אני חושב שאתם מעל ומעבר עושים עבודה נפלאה, לעודד אנשים בזמן שאתם צריכים להגיד. כן, אני רוצה להגיד לך, מיה, אני בעזרת השם מחכה כבר שהקורונה תעזוב אותנו, ולראות אותך פנים מול פנים כאן בארץ ישראל, בעיר הקודש ירושלים. בעזרת השם, נאווה עושה כל יום שישי קבלת שבת, ואת תהיה עורכת הכבוד שלנו, אנחנו נשמח ביחד עם אושר ועם נאווה לשמוע אותך בלייב, וכמובן נפרגן לך בעיר רמת גן, יש מקום מאוד מאוד מיוחד לאנשים כמוך, לפרגן להם ולראות את המופע שלך ואת השיר המיוחד ששרת אותו, כי מאוד ריגשת אותנו, שתדעי. מדהים. ואנחנו פה החלטנו להנציח את זכרו של עמית, קבוצת כדורגל ישראלית, יהודית, עם החולצה הצהובה, אנחנו יודעים שהוא היה ספורטאי גם, אז הנה, כבר הכנצנו את החולצה הראשונה בצבע של מכבי, היועץ של מכבי, והקבוצה כבר נרשמה לליגה המחוזית, זה היה לשם עמית. וואו. אני רוצה לומר לך, מיה, ממש ממש תודה. התרגשת אותי מאוד. יש מחווה בכל הארץ, בכל העולם. ואת נבחרת, את נבחרת על ידי עמית להנציח אותו, בכזאת התרגשות ורגישות עילאית. אני
ממש התרגשתי ורוצה מאוד מאוד להודות לך. אני רוצה גם לצרף אותך, אושר, לשיחה. גם את והחברים של עמית, זיכרונו לברכה, ניסיתם לחשוב על כל מיני דרכים להנציח את זכרו, להמשיך את פועלו, אתם עושים את זה כל הזמן. נכון, האמת שעם הצוות ואימא שלו, אז קעקענו את הקעקוע שלו, תראי לה. אז זה כל הצוות ביחד, גם יש צמידים שלו, וגם לה יש, וגם לברוכה. וגם זה תמיד עמית משתלב בכל שיחה. עולה במקומות כאילו ש... זה עמיד, אז זה ברור. והוא איתנו כל הזמן. כן. מה שלומך באמת בימים האלו? בסדר, כאילו כמה שאפשר. חוזרים לשגרה. חייבים לחזור לשגרה. אבל זה מלווה אותך, כאילו בהכל. בכל מקום שאתה נמצא כזה, פתאום יש לך את הרגע שקט, שאתה אומר, רגע, מה? איך אתה עושה את זה בכלל? כאילו, אבל עמית היה רוצה שיהיה ככה וככה, אז אם עמית היה רוצה שיהיה ככה וככה, אז כן, את חוזרת וכן הולכת לבסיס ועושה את מה שצריך, כאילו. אבל זה מלווה, זה חייב ללוות. ברור. כדאי לציין גם שבתחילת השבוע נחתם צו ההריסה לביתו של המחבל שרצח את עמית זיכרונו לברכה, צו שנחתם על ידי אלוף פיקוד מרכז נדב וגם פדן. וגם שימי לב, מי האיש הראשון שרץ לביתו של המחבל, אותו ג'יבריל רג'וב, הלך ובשם הרשות הפלסטינית, הרשות הפלסטינית הצעירה, בשעה 21:00 אני שמעתי את החדשות, לא האמנתי שהרשות הפלסטינית שמתיימרת להיות רשות, ולא איזה ארגון טרור, כי היא, ברגע, במהלך הזה, אבו מאזן הצטרף להיות גם הוא בארגון טרור. הרשות הפלסטינית הופכת להיות ארגון טרור, כי היא אמרה שהיא תממן את אותם ארבעה עורכי דין שהם נמצאים בתוך המשפט של עמית. כן. אותו רוצח שהם מייצגים. הרשות הפלסטינית מייצגת היום רוצחים. לא ראוי לציין את זה שכל נבחרי הציבור שלנו, יהודים ושאינם יהודים, עמית היה חשוב שאנשים ידעו. עמית היה בצבא הגנה לישראל, לא לצבא הגנה ליהודים. גם אזרחי ישראל הלא יהודים, הוא גם הגן עליהם. נכון. חשוב שידעו את זה. הוא לא הלך בשם היהודים לשם, הוא הלך בשם כל... בכל ישראל. כל מדינת ישראל. ולכן, הרשות הפלסטינית הצטרפה כמו החיזבאללה, כמו חמאס, גם הם ארגון טרור. חשוב שידעו את זה. כל נבחר ציבור ישראלי שיפגש איתם, חשוב שידע שהוא נפגש עם ארגון טרור. אבו מאזן איש טרור. כן, לא ספק, איש וחשוב. אחרת. וחשוב אגב שגם העולם יבין את זה. ברגע שהוא שילם, ברגע שהוא אמר כבר עם ועדה, שהם מממנים את הסיוע המשפטי למשפחה של הרוצח, הם רוצחים. הם שותפים לרצח של הבן שלנו. ועל זה אין סליחה ומחילה. אין סליחה ומחילה. האיש, כמו שאנחנו לא נזכה לראות שום שמחה שלו, הרוצח השפל הזה לא יזכה לראות שום שמחה שלו. אנחנו גם נעמוד על כך. הוא יהיה במאסר עולם עד היום האחרון שלו. הוא לא יראה את הילדים שלו לא מתחתנים, ולא בדיוק כמונו. אנחנו לא זכינו לשום דבר מעמית, לא נזכה לשום שמחה מעמית. גם הוא, הרוצח השפל הזה, לא יראה את כל תשעת ילדיו. הוא לא יראה אותם בשום שמחה שלהם. חשוב מאוד שגם המדינה תדע לאכוף את אותם החוקים. המדינה חייבת. המדינה חייבת את זה לנו, להורים, לא רק לנו כהורים, לכל החיילים. כל חיילי צבא הגנה לישראל, שידעו שאם אדם כזה עושה דבר כזה, הוא חייב לשלם. הוא חייב, הבית הוא חייב להיערס. הוא החריב לנו את הבית, הוא חייב, הבית שלו חייב להיערס. ואין פה עניין של נקמה, אנחנו לא אנשים של נקמה. זה הרתעה, כדי שלא יהיו עוד עמית. כדי שהעמית שלנו יהיה החלל האחרון בעזרת השם, ולא יקרו חס וחלילה. אני מזכיר לך, העמית לא היה הראשון, רונן לוברנסקי הוא היה הראשון, עמית מספר 2, לא לחכות למספר 3, אסור לחכות למספר 3, אסור. אין ספק. ברוך, נווה ואושר, תודה רבה לכם שהגעתם אלינו, תודה. פשוט, תודה רבה למיה. וכן, תודה רבה גם למיה ולשימון על המחווה הכל כך מרגשת הזו, וגם, ותודה לכם גם שאתם ממשיכים לנסוך אחדות בעם ישראל. תודה. תודה רבה. אם היה מדובר על סיגרים לנתניהו, היו נפתחות כבר 10 חקירות.
כך אמר השבוע חבר הכנסת שלמה קרעי, כאשר התייחס לפרשת המימד החמישי במעורב שר הביטחון בני גנץ, אותה פרשה שהמשטרה החליטה השבוע שלא לחקור. באולפן הפטריוטים התפתח בעקבות ההחלטה דיון סוער. הנה. עכשיו הכל ברור. לא לחינם הלך גנץ אצל מנדלבליט ובנה לו חומה בצורה סביב מערכת אכיפת החוק והמשפט. לא סתם לא מריחים שם את הסירחון שעולה מניגודי העניינים ומהשחיתות במחשקים. הרי אם היה מדובר בסיגרים לנתניהו, היו נפתחות כבר 10 חקירות בכל קצוות תבל. או אם היה מדובר בעוזרת בית בבלפור, חוקרי לעבר ב-33 כבר היו בעומק החקירה. זו שערורייה. לא ביבי, לא חוקרים, רק מתייחים. פשוט בושה. טוב, האמת שקצת לא ברור למה לקח להם חמישה חודשים עד שהם אמרו שהם לא בודקים את זה, המשטרה לא בודקים את פרשת הממד החמישי, ומעבירים את זה לרשות להגבלים עסקיים, או שצריך להגיד רשות לתחרות, מה שזה לא יהיה. עכשיו, בסדר, יכול להיות שבאמת המשטרה יש לה בעיה לבדוק את זה בעצמם, כאילו, הם לא יכולים לבדוק את עצמם, יש פה איזה עניין. אתה יודע מה יש פה? יש פה הודעה על זה שאין איזונים ובלמים ראויים על משטרת ישראל, כי לכאורה היה גוף שהיית אומר, אוקיי, במקרים כאלה אליו הולכים, אבל אין גוף כזה. מחש בתיאוריה, למה מחש לא חוקרת את זה? כי זה אזרחים. לא, כי זה אזרחים. מעורבים בזה גם אזרחים, בסדר, תשנה את זה. הם יחקרו את ההיבט האזרחי, עזוב. אין פה, לא על הפרקליטות ולא על משטרת ישראל, שום פיקוח ובקרה רציניים, ובגלל זה הם משתוללים, בגלל זה הם עושים את מה שהם עושים. בדיוק ההפך. והצד השני זה עוד מעט נדבר על גל הירש. ההפך, ההחלטה של היום רק מוכיחה בדיוק ההפך מה שאמרת. כמובן שזה ביזיון שלקח להם כל כך הרבה זמן להגיד את זה, אבל עצם העובדה שהמשטרה אומרת, אני לא צריכה לבדוק את עצמי או את מכרז שהיה קשור לתוכנה שאני אמורה להשתמש בו, היא בדיוק ההפך, היא ההוכחה שיש איזונים ובלמים. איפה? ושיש הפרדה השנייה. אז תעביר את זה למישהו אחר. הנה, היא מעבירה את זה לרשות התחרות. נו, נו. ועכשיו, אגב, לגבי שאלתך, למה מחש לא בודקים את זה? בגלל שמחש, א', לא יכולה לבדוק את האזרחים שמעורבים, וב', אין לה את המומחיות שיש לרשות התחרות. הפוך. ולרשות התחרות יש מומחיות? בוודאי. בעניינים האלה, בוודאי, הרי זה כל העניין הייתה שם שאלה, אם יש שם הגבל עסקי. כן, זאת בדיוק השאלה. רשות התחרות הזאת למה אנשים? מה אתה מדבר? מה זה רשות התחרות? רשות להגבלים עסקיים. לא רק, ביני, אבל אתה לפני שני אייטמים קבלת פה על החוק של תקנות לשנת חירום של הקורונה. איך יכול להיות שהכנסת לא מפקחת על זה? ואנחנו שומעים פה מהשמאל השכם והערב, איך יכול להיות שהכנסת לא מפקחת על כל איזה, אתה יודע, החלטה בענייני הקורונה? הכנסת היא הגוף הזה, אתה יודע, פתאום נזכרו השמאל שיש דמוקרטיה. מה פה? למה הכנסת פה לא מפקחת? ואתה יודע מה כואב לי? לא הבנתי, הכנסת צריכה לחקור, זה הפקיד של המשטרה. מה כואב לך, ברן? לא, ברן, לא צריך להבין את התורמחים. מה שכואב לי זה שאנשים האלו פוסקים בחיי אדם. אנחנו יודעים ביהדות, יש כזה דבר, תלמיד חכם שנמצא רבב על בגדיו, שיתלה את הבגד, מה שנקרא, וייצא, שלא ידון בדיני נפשות. אנחנו רואים את זה במשפטי ביבי, יכול להיות ששווה כל משפטי ביבי, כדי שנראה. אבל אין ממני פרס על הציבור, אם הקופת שרצים מאחוריו. זה א', טוב, זה אתה יותר חזק ממני, באמת רואות. בין החוטות מגלה בקיאות רבה. לא, אבל זה לא הנקודה, אתה חושב שהם פוסקים בחיי אדם. לא, אבל ברל, לא הבנתי את הטענה. אתה הלכת פעם לבית משפט. אתה יודע, ברל, שזה התפקיד שלו, לחפש. הסדרים בעבודת המשטרה. מערכת המשפט בישראל לא לקויה רק בנושא נתניהו. אוקיי, אדוני מי לא דיבר, מתן פלג לא דיבר, בבקשה. בבקשה, אדוני. אני, דבר אחד אני לא מבין, באמת לא מבין. מי שהיה פה מעורב זה המפכ"ל, נכון? כן. שייך. למה מח"ש לא בודקים את זה? זה קלאסי עבודה. כי הוא אזרח, הם לא יכולים לבדוק את זה. אבל זה נבדק על דברים שנעשו. הוא היה אז בתפקיד. לא, העניין הוא החברה האזרחית, זה בני גנץ, והיורים שלהם. אבל הוועדה לביקורת המדינה, או ועדות מסוימות בכנסת שחוקרות כל הדברים כאלו, לא יכולים לבדוק את זה, אם זה דמוקרטיה, והכנסת צריכה לפקח, היא צריכה לפקח גם כן על הדברים האלה. תגידו, מסמך יצחקי, רגע, ביני, גיא ניר, התפירת התיקים של גיא הירש, כל אין ספור העיוותים והסילופים בחקירות נתניהו. תגיד לי, מי בודק את כל הדברים האלה? מי בודק את כל הדברים האלה? אף אחד לא בודק. אבל אתה מבלבל את השכל, כי היום הפרקליטות הודיעה, שהיא מעמידה אותו... רגע, גיא הירש מדבר תכף. תגיד לי, אתה קרוע. פתחו על שופע. טוב, בואו נמשיך, עזבו, בואו נמשיך, בבקשה. תן בזה. עכשיו לסיפור המדהיג הבא. משפחה של 8 נפשות, זוג הורים ו6 ילדים, מתגוררת באוהל. סוכה, אם תרצו, מחוץ למשרדי הרווחה ברמת השרון, כי חברת עמידר לקחה להם את הדירה. השבוע שוחחה ליטל שמש במהדורה המרכזית עם אב המשפחה שסיפר את הסיפור הקשה של משפחתו. משפחה של 8 נפשות, זוג הורים ו6 ילדים מתגוררת באוהל, סוכה, אם תרצו, מחוץ למשרדי הרווחה ברמת השרון, כי חברת עמידר לקחה להם את הדירה. אב המשפחה נמצא איתנו עכשיו, ישראל לוי. שלום, ערב טוב. מה שלומך?
אנחנו בסדר, ספר לנו מה שלומכם, איך הגעתם למצב שאתם ישנים בסוג של אוהל? זה ככה סיפור די ארוך, נמשך כבר 11 שנים. אנחנו ממתינים לדיור ציבורי. אנחנו 11 שנים במקום הראשון שממתינים לדיור ציבורי ממשרד השיכון וחברת עמידר. לפני 5.5 שנים חתמנו על חוזה מול חברת עמידר על איזשהו בית שהם הציעו לנו בעצם. אחרי שחתמנו, הם טענו שהייתה טעות אנוש. ואז הם אמרו, סליחה, אנחנו התבלבלנו, הייתה פה טעות, הבית הזה לא מגיע לכם, אני כמובן הסכמתי כשראיתי, אחרי יומיים הם פונים, אומרים, זה טעות אנוש. מאז הם הבטיחו שבמהרה הם יסדרו והכל. טעות אנוש במה? ומגרשים אתכם מהדירה? כן, לפני 5.5 שנים הם פשוט גירשו אותנו מהדירה אחרי שנכנסנו. וכמה זמן כבר אתם מתגוררים באוהל? באוהל כרגע אנחנו מיום ראשון שעבר. מקלחת, שירותים, אוכל, מה אתם עושים? אתה שם עם 6 ילדים קטנים. נכון. מקלחות אין פה, אנחנו ככה מתפצלים. אשתי הולכת לחברות, התושבים כמובן, שמי התושבים ברמת שרון זה משהו אחר, הם עוזרים. אין ספק, אבל מעבר לזה אני יכול להגיד לך שאני לשירותים לא יכולתי להיכנס אפילו במשרדים של הרווחה 6 ימים. פשוט הם לא הרשו, אז אני לא יודע, כבוד האדם גם נרמס, חוץ מהזכות כמובן להפגין על עוול שנעשה לי. הבטחה וחתימה, כאילו אני לא רואה היום אף בן אדם חותם על חוזה ומתחרט אחרי יומיים, כאילו כלום לא קרה, בלי שום חלופה, בלי שום כלום. אז קודם כל פשוט קשה לראות את התמונות ואת המצב שאליו הגעתם, אבל מה אומרים לכם ישראל שם בעמידר, ברשויות הרווחה? מה התשובות שאתם מקבלים? אני האמת לא מקבל כרגע, את רואה, המציאות היא שאנחנו פה, אחרי 5 ימים שהיינו בלי חשמל, מים יש לי פה מהצינור כיבוי, אז גם אם יש איזושהי תשובה, ואני פה, אז לא נראה לי שיש אז את רואה ששום דבר לא זז, זה כבר היום השמיני שאף אחד כאילו, אתה לא רואה שום פתרון באופק. זהו. חוץ מעוד הפעם, העניין ש באמת, כאילו, חוץ מהתושבים לא היה פה שום עזרה ושום מענות מאף אחד. זהו, אין לי מה להוסיף, אני לא יודע. מקווה שהמצב הזה ייגמר כמה שיותר מהר. כן, נקווה באמת, ואנחנו ננסה כאמור להעלות את האייטם הזה גם אצלנו באתר ובפייסבוק, כדי שאנשים ורשויות הרווחה יתעוררו. ישראל לוי, תודה רבה לך על הרעיון הזה, תודה. תודה רבה לכם, תודה. וזוהי תגובת עמידר, אנו מלווים את המשפחה ומבינים את צורכיה, כך בשיתוף העירייה איתרנו עבורם דירה מרווחת בסחירות, וזאת עד למועד בו תתפנה דירת קבע המתאימה עבורם במאגר הדיור הציבורי, שאינו כידוע, מוגבל מאוד. להפתעתנו, לאחר אישורם ומתן ערבות מצד המדינה לסחירת הדירה, המשפחה חזרה בה. נדגיש כי המשפחה זכאית לסיוע בשכר דירה בגובה 3,900 שקלים מדי חודש, וממוקמת ראשונה בתור לדירה, אולם כאמור, בשלב זה לא קיימת דירה פנויה מתאימה בעיר רמת השרון. פלישה לדירה למרות הנסיבות המצערות היא עבירה לחוק, וחשוב להעביר שדירות קרקע כמו הדירה שאליה פלשה המשפחה משוריינות לנכים רתוקים הזכאים לדיור ציבורי וממתינים לתורם לקבלת דירת קבע. נמשיך לעמוד לרשותם ככל שידרש, ונבהיר כי ההצעה לדירה ששכרנו עבורם בשוק החופשי באמצעות שימוש כספי הסיוע בשכר דירה להם זכאים עומדת בעינה. סיפור קשה. נושא הלומי הקרב בצהל לא יורד מהכותרות ואסור שירד מסדר היום. בימים אלו מוקם כפר שיקומי להלומי הקרב ובו כלבייה טיפולית שתסייע לפצועי הנפש. גלעד לוסטיג, יושב ראש ועד לא מפקירים פצועים בשטח, שוחח השבוע עם ליטל שמש במהדורה המרכזית. בימים אלו מוקם כפר שיקומי להלומי הקרב ובו כלבייה טיפולית שתסייע לפצועי הנפש. נמצא איתנו גלעד לוסטיג, יושב ראש ועד לא מפקירים פצועים בשטח. שלום, ערב טוב. איך, מאיפה הגיע הרעיון בעצם להקים כפר שיקומי להלומי קרב?
תראה, שהקמנו את העמותה לפני בערך 4 שנים, שי קוזלובסקי, רב סרן שהוא הלום קרב בעצמו, שהקים את העמותה, המטרה שלנו הייתה לטפל בעצם בהלומי קרב, בפצועים השקופים, אותם נכי צהל שאת לא רואה עליהם, שאין עליהם כיסא גלגלים ושהם לא צולים, או שאין פגיעה נראית לעין ויש פגיעה שקופה. כיום בארץ אין טיפול להלומי קרב. יש ליווי, יש העלאת מודעות, אף אחד לא מטפל, לא יודעים איך לטפל. אנחנו הבנו בעצם שאנחנו צריכים לבוא עם שיטות טיפול חדשות, עשינו מחקר מאוד מקיף בארצות הברית ובעולם, וראינו שבעולם כלבים משמשים אמצעי טיפול מאוד מועדף ללומי קרב, וזה אחד הדברים שהכי מוכחים שיכול לעזור. ובעצם מתוך הכוונה הזאת החלטנו להקים כפר טיפולי, שתופר חליפה אישית לכל הלום קרב, שהבסיס של זה בעצם הטיפול בכלבים, שזה הטיפול המרכזי שאנחנו משיקים. כשיש משהו קצת מכעיס בעובדה שלא צהל או לא המדינה היא זו שדואגת להלומי הקרב, אלא ארגונים פרטיים כמו לא מפקירים פצועים בשטח. זה נכון, וכנראה שאם היה טיפול ומענה לא היינו צריכים להיות כאן ולא היינו צריכים להקים את המערך הזה, ויש לנו עשרות מתנדבים ועשרות אנשים שעוזרים ותורמים לנו ביומיום, והלוואי שהיה גוף באמת ממשלתי שלוקח את זה על עצמו, כי בסוף זה חיילים שכמוני שהיו בלבנון, במלחמות, שירתו ביחידות קרביות, ובסוף נמצאים מול שוקת שבורה ולא יודעים מה לעשות, ולכן קמים גופים שנאלצים להיכנס בעצם בפערים האלה שקיימים לצערנו. ומאיפה גייסתם את הכספים? מאיפה הגיע המימון לפרויקט הזה? אז הכל מתרומות, הכל מתרומות של אנשים פרטיים. עשינו לפני שנה ערב בעצם השקה של כל הפעילות שלנו, של תחילת הפעילות של הכפר הטיפולי. עשינו ערב התרמה, עשינו במועדון הזאפה בתל אביב. היום בתקופת הקורונה אנחנו פחות עושים ערבי התרמה, אז אנחנו יוצאים היום בקמפיין גיוס המונים. בעצם מתוך כוונה להקים את הכפר הטיפולי. התחלנו כבר הרבה פעילות באתר שלנו של עבודה עם כלבים, אנחנו מטפלים בכ-100 הלומי קרב, והשאיפה היא באמת להתרחב ולהציע את השירות הזה לכמה שיותר אנשים שהם היום חסרי מענה, ואנחנו רואים מקרים, אנחנו רואים גם מקרים של גיבורי ישראל, ואנחנו מלווים אנשים שהם ממקומות שונים, שהם מכירים אותם, חלקם מוכרים יותר וחלקם מוכרים פחות, שהם במצב קשה מאוד, שהם לא מתפקדים, שהם לא עובדים, שהם לא מתקשרים, והמענה היחיד שלהם זה בעצם משפוזים או תרופות פסיכיאטריות שלא עושות כלום חוץ מלהקפיא את המצב. מאיפה באמת הבאתם את אותם הכלבים? אז אנחנו כיום עובדים עם כלבנים שאנחנו מביאים בחוץ. הכוונה, חלק מהמטרה של הגיוס זה להביא כלבים ולהכשיר אותם. כלב שירות הוא כלב מאוד יקר, זה גם זנים מיוחדים וגם תהליך שהוא הכשרה שמאוד ארוך ועולה המון כסף להביא כלבים, אז אנחנו כרגע נעזרים בכלבי שירות קיימים עם מטפלים שאנחנו בקשר איתם. כלבי שירות שמה, שיצאו לפנסיה, מה שנקרא? לא, לא, לא. ש... כלבי שירות שמטפלים שמוכשרים לטפל ב-PTSD, באלם קרב, כן. בעצם שמוכשרו לזה, וזה מה שהם יודעים לעשות. יש לנו גם כלבים של ליווי רגשי, שבעצם עוזרים לאלום להתמודד עם ההשפעות של התופעה, פחות עוזרים לו להתקדם, אבל יותר עוזרים לו להתמודד עם הקשיים היומיומיים. כשמה באמת, למה בעצם להקים כפר, למה, מה המשמעות של לעשות את זה באזור שהוא תחום, מגודר, שעוברים איזשהו תהליך ביחד? אז קודם כל, חשוב שיהיה מקום שאנשים יודעים שצריך להגיע אליו, שאם יש לך מצב קשה, אתה יודע לאן להגיע, יש לך מקום, כמו שאתה חולה, אתה הולך לבית חולים, אתה הולך לדואר כדי לקחת את הדואר שלך, יהיה מרכז שיכיל סל של טיפולים, אנחנו גם דיברנו בעצם, כמו שאמרתי בהתחלה, הכפר יכיל לתפור חליפת טיפולים מותאמת לכל הלום קרב, כי בעצם יש הצרכים מאוד שונים. הליבה כן תהיה הכלבייה, כמו שאמרנו, אבל הרעיון הוא בעצם לתת מקום שללומי קרב יהיה מקום להגיע, יהיה להם מקום של עזרה ראשונה, ומקום שיכול לעזור להם גם להשתלב בחיים, וגם בעצם להתמודד עם הקשיים היומיומיים. מה הדברים שאתה שומע מאנשים שפיקדת עליהם, ששירתת לצידם, בתהליך הזה שהם עוברים מול צהל, בטיפול בעצם, בפציעות הנפשיות שלהם? תראי, תסכול רב. יש פה, אתה מתמודד עם שני דברים שונים. פעם אחת אתה צריך להתמודד עם הבושה. תראי, אני הייתי גולנצ'יק. אתה חייל, אתה לוחם, היינו בלבנון. לבוא ולהגיד, אני פצוע נפש, אני לא ישן בלילה, יש לי סיוטים, זה דבר שהוא מאוד קשה. שכבר עשית את הצעד הזה והתמודדת עם הדבר הזה ופנית לעולם ואמרת אני צריך עזרה, אז אומרים לך לא, אתה מרמה, אתה מתחזה. אתה צריך לעבור ועדות כדי לקבל אישורים. וכבר שהגעת לכל התהליך הזה והצלחת לקבל משהו, אז אין גם טיפול. אז אתה יכול לקבל קנאביס רפואי שמקל על הסימפטומים, ואתה יכול במידה שאתה בהתקף להיות מאושפז. אין משהו שאומרים, אנחנו נעזור לך לשקם אותך, אנחנו ניקח אותך ונעזור לך להשתלב, למצוא עבודה, זוגיות. אין את המקום הזה. וניסיתם באמת לדבר עם משרד הביטחון, לקבל איזה סוג של מימון, כי אני מניחה שגם אחרי שתגייסו את המימון, להקים את הכפר הזה, תצטרכו מימון להמשיך לתפעל אותו, לעזור לכל אותם אנשים. אז נכון, אז קודם כל אנחנו נצטרך כנראה מימון בהמשך, כדי להמשיך גם את הבנייה של שארית הכפר, וגם בשביל התפעול השוטף. לצערי, הרבה גופים מוסדיים, נקרא להם, בלי להזכיר שמות, זה סוג של ביצה ותרנגולת. קודם תראו שזה מוכח, ושיש איזשהו מספרים שאפשר להסתכל, למרות שיש
כמות של נתונים בעולם גדולה שתומכת בזה. אז קודם תראו לנו שזה עובד בארץ, קודם תראו לנו שזה מצליח, ואז אנחנו נעשה מימון. זה מין סוג של סטארט-אפ שעובד הפוך, קודם תצליחו ואז נגייס כסף. אז לצערי אנחנו נאלצים לפנות באמת לאנשים, לגייס כסף, מימון המונים, אנחנו פונים לתורמים, וחברות. והנגישות לכל אותם הלומי קרב, את זה יש לכם ממשרד הביטחון? כלומר, איך תגיעו לאותם אנשים? אז הלומי קרב בינתיים מגיעים אלינו. אנחנו מהרבה פעילויות שאנחנו עושים, אנחנו עושים הרבה ימים מרוכזים, אנחנו עושים הרבה פעילות גם בפייסבוק וגם בקרב קבוצות של, את יודעת, כל מיני, יש קבוצה היום של נורא גדולה שיצאה לתקשורת של 20 שנה ליציאה מלבנון. כן. המון סיפורים שם, המון אנשים שם שבעצם יוצאים מהארון ובעצם מדברים על הפציעה שלהם, מדברים על הכאב שלהם, מגיעים אלינו, שומעים אותנו. המייסד של העמותה, שי, בעצם הסדרה, בשבילה גיבורים יפים, נעשתה על דמות שלו, של הלום הקרב. מעניין. אז גם הצוות של הסדרה נרתם, והם עזרו לנו עכשיו בסרטון ובקמפיין גיוס, אנחנו בעצם... אז כדברים האלה בעצם גורמים להלומי קרב לראות את זה ולחפש את לא מפקירים פצועים בשטח בפייסבוק, באינטרנט, ולהגיע אלינו ו... כיום אנחנו מצב שמגיעים אלינו ואנחנו מצליחים... אז מי שרוצה לתרום, איך הוא עושה את זה, איך מוצאים את זה? פייסבוק, לא מפקירים פצועים בשטח, או להיכנס ל-JGIV, לא מפקירים פצועים בשטח, נורא פשוט. חבר הכנסת יאיר לפיד נאם השבוע בפני הציבור הישראלי ובו התריע וספק איים על כך שעלול להתפתח מרי אזרחי הכולל בתוכו אלימות באם ממשלת ישראל לא תטפל במשבר הכלכלי. בתוכנית זמן כנסת תהו המשתתפים מה היה קורה לו חבר כנסת מהימין היה מציג כך את הדברים. בואו נראה את יאיר לפיד בישיבת סיעה היום, דברים שהוא אמר, חבר הכנסת לפיד. במקום מסיבות עיתונאים נפוחות, צריך כל יום 2-3 דקות במעדורה עם הנחיות ברורות ובהירות שכולנו נביא. אם זה יימשך ככה, זה ייגמר רע. תהיה פה אלימות ברחובות. אני מקווה שאני טועה, אני מקווה שאני אתבדה, אבל אני חושש מאלימות. אם לא ייתנו לעצמאים דמי אבטלה, אם לא ייתנו לאנשים לקזז, את ההפסדים של 2020 מהרווחים של 2019, אם לא יפתחו את ענף אירועים, אם לא יהיה תאריך יעד לפתיחת השמיים, אם לא תהיה תוכנית לאומית לחזרה לעבודה של המובטלים, אז תהיה אלימות. אנשים זועמים, והם זועמים בצדק. הממשלה הזו גם מושחתת וגם לא יעילה. היא נכשלה לחלוטין. אנחנו באמצע משבר, במצבי משבר, אם משהו לא עובד, מחליפים אותו מהר ובלי היסוסים. את הממשלה הזו צריך להוציא לחל"ת. טוב. מאיים באלימות, חבר הכנסת לפיד, יושב ראש האופוזיציה. הוא אומר שתהיה פה אלימות. בואו תשמעו קוריוז. אתמול הוא התראיין בוועידת מעריב אצל בן כספית. זה עיתונאי בן כספית. והוא התראיין על כל מיני נושאים. זה רעיון של איזה 15-20 דקות. ובסוף הרעיון אומר לו בן כספית, אם אתה עיתונאי, מה הכותרת שאתה מוציא מהרעיון הזה? אומר לו יאיר לפיד, ככה מגרד בראש, אומר, לא יודע, אני לא עיתונאי, אני פוליטיקאי, ואז בן כספית אומר לו, אני יוציא מהרעיון הזה כותרת, שאם לא יטופל המשבר, תהיה אלימות ברחובות. זה מה שהיה אתמול. הגולם קם על יוצרו, והיום יאיר לפיד בישיבת צייה. הפך להיות דובר של בן כספית, לפי מה שאת אומרת. לא, הוא אמר את הדברים, כן? רק, בוא נגיד, בן כספית שם לו את המרקר, בוא נגיד. טוב, זה פשוט מדהים לראות את זה כל פעם מחדש. אומרים איזה הפינה, פניני יאיר לפיד כל פעם. אז עכשיו הוא מאיים על אלימות ברחובות, באמת, אתה יושב ראש אופוזיציה. להזכירך, אתה אחד משבעת סמלי השלטון שיש במדינת ישראל. כן. מאבטחים אותו. זאת אומרת, אתה בן אדם ש... אמורים להקשיב לדעתו, מה אתה רוצה? אתה רוצה פה אנרכיה? זה לגיטימי שיושב ראש אופוזיציה, גם שזו אופוזיציה חלשה, שהוא ירצה להפיל את הממשלה. זה תפקידו, זה מהותו, בשביל זה לצורך זה הוא נבחר, בשביל להשמיע את הקול של זעקת העם מהצד השני. אבל לבוא ולקרוא לאלימות, מה היה קורה אם מישהו חס וחלילה מהימין, אם לא יצויר שיושב ראש האופוזיציה היה בנימין נתניהו, כל מן דעו, מי... ממפלגת ימין כזו או אחרת, היו צועקים פה הסתה, היו צועקים פה איום ברצח, הבטחה וכולי. אני קצת קשה לי עם האיומי סרק האלה, אם הוא באמת באמת אכפת ליאיר לפיד, ואני רוצה להאמין שהוא יודע מה ישראלי בעיניו, אז אני מקווה שהוא יודע... שאלה אם הוא רוצה פה מה שישראלי או מה שקורה בארצות הברית, זו השאלה. הוא רוצה בעיקר להרוויח את השתי דקות זמן על המסך, כמו שהוא אמר, הוא כיוון למישהו אחר, אבל כנראה שהוא צריך את זה לעצמו. כן. טוב, תראי, יאיר לפיד הוא אחד השחקנים המנוסים על המגרש
לא בליגה של ביבי, בליגה, במה שנקרא בליגה הלאומית, או באיזושהי הקבלה. ליד הפועל נס ציונה. דרג ב' כזה. נס ציונה. אבל שזה בערך כל המגרש הפוליטי, ושם הוא בהחלט שחקן מצטיין. הבעיה שלי מהיר לפיד, ובכלל, זה בכלל תופעה שמאפיינת כרגע את המערכת, זה שכאילו הוא לא יצירתי. זאת אומרת, בסוף הוא כאילו הולך בלופ שאנחנו רואים את כל השמאל הולך לפיו. זאת אומרת, הוא הפסיד, ולכן הוא בעצם, מה שנקרא, שורף את כל הקשרים, שורף את המועדון. כן. וכל פעם זה מקצין שלב. זאת אומרת, היה לנו את השלב שכבר עברנו את הדמוקרטיה, נכנסנו לדיקטטורה, למשפחה למלוכה וכדומה, ועכשיו בעצם זה כאילו השלב הבא של הלימוד ברחובות. עכשיו, זה לא יצירתי, כי אנחנו רואים את זה בארצות הברית, אנחנו רואים את זה בהרבה מקומות אחרים, ולכן הציפייה מיהיה... כשאתה רואה מוקדים כל כך רבים של מחאת הדגלים השחורים, בדיוק, בסוף השבוע, אבל... אתה מבין שלשם הם רוצים בדיוק, ללך. בדיוק, אבל יאיר לפיד, באמת, יאיר, אתה הרבה יותר יפה מג'ו ביידן, אתה הרבה יותר מרשים מכל האחרים. אבל גם יותר חכם מג'ו ביידן. טלוויזיה שיערה זרד, כאילו באמת, יש טלוויזיה שגם יערה רוצה ללמוד ממך, וכאילו קצת, יש בול, בדיוק. יש בול, מבחינתי יאיר לפיד הוא מחולל סיסמאות ברמה מאוד גבוהה, אבל מה זה מהגמות גבוה? מהגבוהות ביותר, כאילו. ארגון בומרנג, אשר שם לעצמו למטרה לחשוף את הטרור הערבי בישראל, אותו טרור המכונה טרור מושתק, הגיע השבוע לאולפנינו עם נציגיו, ששמו לעצמם למטרה לשנות את תפיסת העולם לגבי הטרור הערבי בארץ ישראל. בואו נצפה. בעקבות דוח שמוציאה מחלקת המדינה האמריקנית, שממפה את הטרור בארץ הקודש, והנה, אפלה ופלה, יש מעט מאוד אירועי טרור נגד יהודים, והרבה מאוד אירועי טרור של יהודים כנגד ערבים. נכון. כל שנה מחלקת המדינה האמריקאית מוציאה דוח על מצב זכויות האדם, ככה היא מגדירה את זה. לפני הוצאת הדוח, היא פונה לציבור או לארגונים אזרחיים שיספקו להם חומרים. השנה החלטנו להגיש את הנתונים שלנו. אנחנו אוספים נתונים מתחילת 2019 על מצב הטרור ביהודה ושומרוננו פה הרבה פעמים בערוץ 20, והגשנו לנו דוח מפורט של מעל 1,000 אירועים מפורטים, תאריך, מקום, זמן, מה קרה, במדויק. הוציאו את הדוח במרץ האחרון. רגע, עוד לפני זה, רק כדי שתבינו, גם בתקשורת הישראלית יש תת דיווח על מקרי אלימות וטרור כנגד יהודים, כשאנחנו מדברים על לפעמים 50 אירועים בחודש? 50 אירועים בשבוע. בשבוע. אני מתעד בממוצע 50 אירועים בשבוע. של זריקות אבנים. תקופה האחרונה של קורונה קצת ירד, 30 אירועים בשבוע. זריקות אבנים, בקבוקי תבערה, ניסיונות דקירה. כל הדברים האלו, אני מסכים איתך שגם בתקשורת הישראלית יש התעלמות מהם, ערוץ 20 יאמר לשבחו שהוא נותן לזה די הרבה מקום. נכון, עוד שבח לערוץ 20. עוד שבח לערוץ 20 ומגיע לו. נכון, אז עכשיו מחלקת המדינה מקבלת את הנתונים האלה, נכון. ומה עושה איתם? מאשרת קבלה, ואומרת אנחנו נסתכל עליהם, מוציאים את הדוח במרץ האחרון, והפלא ופלא, שום דבר ממה ששלחנו להם לא נכנס לבפנים. אוי, אולי המייל לא עובד? יכול להיות, כן. לא, כבר החזירו לכם שזה התקבל, בתודה. כן, החזירו שהתקבל, כמובן. הם ציינו שם שהיו פי 3 יותר התקפות של יהודים נגד ערבים באותה שנה, 330 התקפות של יהודים נגד ערבים, ורק 101 התקפות של ערבים נגד יהודים בכל 2019. וזה פשוט מדהים. עכשיו, אולי הצופים שלנו אומרים, איך, אבל טראמפ אוהב אותנו כל כך, זה לא אותם אנשים. לא אותם אנשים, מדובר על הדיפ סטייט. על הדיפ סטייט בתוך מחלקת המדינה יש לה מסורת ארוך שהם לא כל כך אוהבים את מדינת ישראל, ולמרות שיש לנו את שגריר פרידמן ויש את הפומפאו שהוא מזכיר המדינה וכולם פרו-ישראלים, הפקידים שם עושים מה שהם רוצים. ואנחנו בעזרת השם יוצאים עכשיו לקמפיין ואנחנו מקווים להביא את זה לידיעה של פומפאו, כי אם את שואלת אותי, הוא אפילו לא יודע. הוא לא יודע שזה מה שקורה מתחת לאף שלו. למי הם מציגים אגב את הדוח הזה? הם מפרסמים את זה באתר שלהם, וכמובן שהרבה... זה אחר כך כלי לשימוש לפלסטינים, חופשי, לנגיע אותם. לפלסטינים, ליהודים בשמאל בארצות הברית, מנפנפים עם זה, אומרים, הנה הנתונים, תפסיקו עם האגרסיות של היהודים נגד הערבים המסכנים. וככה נולד שקר. אתה מאמין שאפשר לשנות את זה? בטח. איזה חמוד. אנחנו הפעם נושכים... טוב מאוד, תשובה נכונה. מה זה? הפעם אנחנו נכנסים באימא שלהם, סליחה על הזה, אבל זה... אם מיד יושב שם איזה פקיד ורושם התקפה של... היום התקשר אליי פקיד משם, מחלקת המדינה, הוא שמע שדברים מתקדמים, יש שני חברי קונגרס שכותבים כבר מכתב על העניין הזה, הוא כבר התקשר אליי ולהגיד, תראה, אולי כדאי לעשות את הדברים בשקט, נביא לשינוי. זה זז. זה אומר שאתה צריך להמשיך לעשות את הדברים בקול. זה זז, נושכים. לסיום, אנחנו חוזרים לאביו של עמית בן יגאל, ברוך, שלאחר שהתארח באולפנינו במהדורה המרכזית,
נסע לכותל המערבי יחד עם משפחתו, ופגש שם את בועז גולן, במפגש שככל הנראה השניים לא ישכחו עוד זמן רב. הנה. אנחנו רואים כאן בצד עומד אדם עם דגל של גולני, מסתכל על האבנים של הכותל, והרב דרור ככה אומר לי, תסתכל, אתה לא מזהה. ברוך, אביו של עמית, זכרו לברכה, הגעת לכאן לכותל המערבי. אני חייב לומר לך ככה שאני עוקב אחריך, אתה מרגש עם שלם. אין לי מילים לומר לך על התרומה של הבן בוודאי, אבל גם שלכם אחרי. כי זה דבר שנמשך. קודם כל, מה אתם עושים כאן? אנחנו היום התראיינו בערוץ 20. עשו למעננו מחווה מקנדה, ילדה בת 12, שעשתה לנו, מה היא קוראים לה? היא עשתה לנו, מיה? עשתה לנו מחווה של שיר לכבוד עמית, משהו שמאוד ריגש אותנו. ואז נשאלתי על הצו, צו ההריסה שנחתם על ידי האלוף. ואז אני נמצא פה יחד עם אמא של עמית והחברה שלו, כולל נווה, עם נווה ואושר. אנחנו נמצאים כאן ביחד, באנו לכותל, זאת פעם ראשונה שנווה מגיע לכותל אחרי אסון. בפעם האחרונה שאני הייתי כאן יחד עם עמית, היו כאן פעמיים מרגשות. פעם אחת שכל עם ישראל היה כאן בימים הנוראים, שאני זוכר את השיר, אדון, עשה הליכות, וזה היה מרגש, מרגש לראות. ומי היה מאמין שאני היום אבוא לכאן, יחד עם, עם דגל עורב גולני, עם הסיירת, ועשיתי כאן מקודם סרטון לחיילים שעכשיו משתחררים, כל הצוות שלנו משתחרר. תבינו, האסון הזה פקד אותנו כמעט חודשיים לפני שחרור מצבא הגנה לישראל. והילדים שנשארו פה, הילדים שלנו, אותם 20 ילדים, שהם מבחינתי עד נשמתי האחרונה הם הילדים שלי. ואני אוהב אותם, ואני מאחל להם רק את הטוב בזכות הכותל, המקום הקדוש ביותר לנו כעם ישראל, ולהגיד להם, שמרו על עצמכם, צאו לדרך החדשה, אוהבים אתכם, מעריכים אתכם, אתם הילדים שלנו. אני לא יודע מה איתכם, אני עם דמעות, קשה לי. בועז, אני ביקשתי לעמוד בפני ברוך, ואני בשם עם ישראל רוצה להצדיע לך, ולומר לך שאתם חסינים, כמו הכותל הזה, והקורבן שלכם הוא לא לשווא, ומעבר לזה, החוסן שלכם, החוסן שאתם משדרים לעולם, הוא בעצם הניצחון שלנו. הם מנסים לשבור את הרוח שלנו, וכשעומדים הורים כמותכם, עם כזאת עוצמה, כזאת עמידה איתנה, אתם מעמידים את כולנו, כמו שהכותל העמיד אותנו, והכותל הוא גם יעמיד אתכם, אנחנו מאוד כואבים את הכאב שלכם, אבל הכותל נותן נחמה, כמו שהוא נחרב, וחזרנו לפה אחרי 2000 שנה, אנחנו עוד ניפגש עם עמית, ואני זוכר את הדברים שעמית כתב על, ביום הזיכרון לחיילי צה"ל, איזה עומק, איזה עומק, דיברנו על העומק של הנוער שלנו. דניאל פומרנץ. כן. איזה מחשבות חושבים. תראה, בועז בוכה. אז הנוער הזה שלנו, הבן שלך שהוא הבן של כולנו, הוא הבן של כולנו, הוא בעצם פאר היצירה, הוא עוד אחד מאבני הכותל, הוא עוד אחד מהאבנים שבונות את המקום הזה. תמשיכו להיות חזקים, ואתם נותנים כוח גם לאנשים בבית, אנשים מתמודדים היום עם שאלות קטנות ביחס ל... למה שאתם עברתם. העוצמה שלכם היא סמל, סמל לדורות. חיזקו ואימצו, אני עוד פעם מצדיע לך, ואני רוצה לחבק אותך. אני רוצה להגיד לך, תודה רבה. אני רוצה להגיד לכם שללא החיבוק של עם ישראל, אין סיכוי שהיינו מצליחים בכלל לעבור את הדבר הזה, או להגיע למשהו. אנחנו זוג הורים שאיבדנו את הדבר היקר ביותר. ועמית, הוא גיבור מלכות, ואנחנו מאמינים, בני מאמינים, שגיבורי מלכות, אמר לי הרב שרון, הרב של מבשרת ברוך, אמר לי, ברוך, הבן שלך נלקח על ידי רבי שמעון בר יוחאי ישר לרבי עקיבא, בלי משפט, בלי כלום, ביום הלוויה, לא הבנתי על מה הוא מדבר, הייתי קצת, אתה יודע, למטה. לקח לי זמן להפנים את מה שהוא אמר לי. הגעתי לכאן לירושלים למפגש עם הרב עמר, הרב בצרי והרב
כל גדולי ישראל, כשאני נפגשתי איתם פה, כולל אדמו"רים, שלקחו אותי כאן, כתבנו גם ספר תורה לכבודו של, של, של הבן שלי, ואני רוצה להגיד לכם, שכולם אמרו לי, עמית, חי ומאושר. ואותו מחבל נתאב שגדע את החיים שלו הפיזיים, הוא לא יכול לגדוע את הרוח שלנו, הוא לא יכול לעשות שום דבר בבחינה רוחנית, כי אנחנו, מה לעשות, זה העם שלנו, זה הארץ שלנו, מפה לא חשוב מה, לא נלך ולא נצא מפה. אני אגיד לך, ברוך, מה מרגש אותי הדמעות, ובאמת, אני מנסה לעצור, אבל אנחנו בשידור חי, אבל תראה, אני עובד המון עם חיילים, אתר שהקמתי 0404, שעובד עם חיילים, ואני מדבר עם משפחות שכולות, לא מעט. אתה עוצר בתוכך כל כך הרבה חומר, וכל יום שעובר, אני מגלה איזה עם נפלא יש לנו, ואתה מבין למה החיילים האלה נפלאים? מההורים הנפלאים, ומהחינוך שהם מקבלים, ומהדרך הזאת, ואני חייב לומר לך, זה מעבר להצדעה ולכל הדברים האלה, ללא עמית, ללא חבריו, ללא אלה שנתנו ונותנים לנו גם ברגעים אלה, לא היינו יושבים כאן יחד, וצריך להצדיע לחיילים האלה. תסתכל על המקום הזה. המקום הזה הוא מקום של סובלנות. באיזה ארץ בעולם, תראה לי ארץ אחת בעולם, שדואגת גם לצד השני. יש פה הרי מקום קדוש למוסלמים, וכאן מי ששולט פה, מי ששולט זה, זה, זה מדינת ישראל. היא מכבדת אותם, אף אחד לא יעז לפגוע בהם או ברגשות, וזה בצדק. אסור לפגוע בדת. אסור לפגוע בדת. זה לא, אסור שזה יהיה מלחמת דת, חס שלום. עמית הלך בשם מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, לא צבא הגנה ליהודים. ולכן גם האזרחים הלא יהודים של מדינת ישראל, גם עליהם הוא הגן. גם הם צריכים לכאוב את הכאב הזה. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יש לי ממשק במסגרת העבודה שלי עם לא מעט בתי ספר ערבים, במסגרת ארגון המורים. ואני רוצה להגיד לך שגם הם כתבו לי וואטסאפים, התקשרו, כאבו את הכאב האמיתי שלי, של הנפילה של, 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 של הבן שלנו. אני רוצה להגיד לך שזה הדבר היפה בתוך ארץ ישראל. זה הדבר היפה. ולכן אותו רוצח נתאב, יש לנו עניין רק איתו. אין לנו עסק, אין לנו עניין עם הערבים בכלל, חס ושלום. הם חיים פה איתנו, אין לנו שום דבר רע איתם. הם חיים פה, עובדים איתנו, מתפרנסים איתנו, הכל בסדר. המחבל שעשה את המעשה השפל הזה, בועז, אני אומר, עמית חי. המחבל מת. מי שמתנהג בכזאת שפלות, מי שמוכן לזרוק אבן ולגדוע חיים, הוא מת. הוא איבד את כל המטען הרוחני שלו. אנחנו פה עסוקים, דיברנו על המטען הערכי. הבן שלך חי, אתם חיים, והמורשת הישראלית, מה שנקרא נצח ישראל, לא ישקר, זאת המציאות שלנו, בגלל זה אנחנו גם מנצחים. כי אנחנו תמיד באים בשם המוסר, שלא יחנכו אותנו לא באירופה ולא באמריקה, שלא יבואו להגיד לנו איך צריך לנהל מערכה, איך צריך לנהל מלחמה. אנחנו יודעים גם לדאוג לאויב. הם צריכים לבוא וללמוד מכם, מההורות שלכם, מהבן שלכם, מהחברה הישראלית שמשדרת כזה תואר וכזה חוסן. ברוך, אני חייב להגיד, א', אני גם שירתי בגולני, ואני חייב להגיד, אמנם לא בסיירת, אלא באגוז, אבל אני חייב להגיד שאני, לא נראה לי אני אשכח כל ימי חיי את הבוקר שעמית נפל, בגלל הרעיון שאתה עלית ברדיו, זה, אני חושב שכל מי ששמע אותו עצר את הנשימה, זה היה משהו מאוד מאוד חשוף, מאוד מאוד נוגע, ובגלל זה, בגלל הקול שלך, הקול השבור, בלי מסכות, בלי, באמת, זה היה מרתיט ככה, אלפי, מאות אלפי בתי ישראל התחילו את היום עם המחשבה הזאת על עמית, והסיפור שלכם הוא נגע בהמון המון המון אנשים. אני חושב שאתם מרגישים את זה, ואני חושב שראו את זה בעם ישראל, אתה יודע, לצערנו, איבדנו הרבה חיילים. בלבנון השנייה, בין אינטיפדות, אבל הסיפור של עמית, בתוך כל הדבר הזה שקורה ביום-יום, אני חושב שהוא תפס המון אנשים, ובאמת הרבה אנשים, כמו שאמר הרב, כמו שאמר בועז, הרגישו שזה הילד שלהם, דווקא מתוך הקול שלך, שהיה קול מאוד צלול, מאוד מאוד כואב ומאוד כנה. תשמע, שבאו אליי שני המודיעין, בשש וחצי בבוקר, השתנו החיים שלי. אני בהתחלה לא הבנתי על מה הם מדברים. שתיתי כמעט 20 כוסות מים, אין לי מושג איפה כל זה נכנס. שתיתי מהבהלה, אני לקחתי כוסות מים ושאלתי אותם, תגידו לי, מה קרה? הוא אומר לי, הבן שלך נפל בצפון השומרון. שתיתי עוד מים, עוד מים, ועוד פעם, את אותה שאלה שאלתי 3 פעמים. אמרתי לו, מה קרה? אבל הייתי נורא מבולבל. וכשירדנו למטה לתוך המונית וחיכה אמבולנס והרופא הזה שהיה שם למטה, ובאתי להתקשר למישהו, והראשון שהתקשרתי אליו היה רן ארז, יושב ראש ארגון המורים, והתחלתי לצרוח.
ושמעתי את הקול שלו, אמרתי לו, רן, אין לי ילד, רן, הבן שלי נפל, והתחלתי לבכות, והתחלתי לשתות, וצרחתי עליו, וכך, אתה יודע, אני אומר לך, זה משהו שמלווה אותי, הרגע הזה, אני חולם עליו כמעט כל יום, על הרגע שדפקו לי בדלת, ואתה יודע, כל יום, בשש וחצי בבוקר, יש לי איזה קטע שאני מסתכל על הדלת. כל יום, שש וחצי בבוקר, אני מסתכל על הדלת. ואגב, יש לי איזשהו תחביב חדש, אני פשוט פותח את הדלת, אומר, מי שרוצה להיכנס, שיכנס, שש וחצי בבוקר. כבר הודעה מצערת, כבר אי אפשר להגיד לי. אין, הדבר הגרוע ביותר כבר נאמר. ואני מקווה שבדיוק הייתי בקודם אצל קבר דוד, וביקשתי מדוד המלך בכבודו בעצמו, שישמור על הבן שלנו, ושיעטוף אותו בחום ואהבה, כי זה מה שעמית קיבל מיום שהוא נולד. חום ואהבה, הוא היה שמח ברמות שאי אפשר לתאר. בשמח, ילד שמח, עד נשמתו האחרונה, הוא היה שמח, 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 זה היה הבן ברוך, שלנו. ברוך, אולי תספר, כי הסיפור היה מאוד רגש, הבן התעקש ללכת לקרבי. כן. סיפרת, שמעתי אותך מספר, זה סיפור התפנית מאוד... התפנית שלו הגדולה הייתה במסע פולין, הוא התקשר אליי במסע פולין, אמר לי, אבא, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, עמית, אבא לי, אתה בן יחיד שלי. לאמא שלך יש עוד שתי ילדות, אתה הבן היחיד, אם אתה קורא לך משהו, אני אבוד. אמר לי, אבא, ארץ ישראל, עם ישראל, הדגל, המנורה, הסמל, תסתכל מה קרה פה. אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה. אבא שלך בא, אומר לי, אבא שלך היה ניצול שואה, ואני רוצה להיות חייל בשירות משמעותי. בשירות משמעותי. אמרתי לו, תחזור לארץ לדבר. ניסיתי להתחמק ממנו, ועוד שבוע, ועוד יומיים, ועוד שלושה, ואז יום אחד הייתי באיזושהי מסעדה, יחד איתו ביחד, ישבתי איתו גבר אל גבר, מה שנקרא. אמרתי לו, עמית, אתה באמת רוצה את זה? אמר לי, אבא, בכל מאודי, אני רוצה שתחתום לי. אמרתי לו, בבקשה תשמור על עצמך. למחרת הבוקר קמנו, נסענו לתל השומר, חתמתי לו, והיית צריך לראות איך הוא קפץ על, על, על השולחן שם, והתחיל לשיר ולרקוד. כל הקצינות והבנות שהיו שם, שהחתימו אותי, אמרו לי, שמה, דבר כזה לא ראינו. ילד ששמח, בדיוק הגענו עם עוד איזה שני אבות, והם אמרו לי, תשמע, איך אתה חותם לו ככה, והוא שמח. אני אומר, אתה לא תשמע, זה הרצון שלו. אנחנו אנשים מאמינים, מה שצריך לקרות קורה. אני לא מנהל את העולם. אני לא מנהל את העולם. הגזרה שקיבלתי אותה, העונש הגדול, באמת גדול, קיבלתי אותו, ואני, אתה יודע, כשאני בא לכאן לכותל המערבי, אני בא לפה המון. גם כמורה לשלח, גם כמדריך, גם כסתם אדם שבא לכאן כל הזמן, אני מאוד אוהב את ירושלים, מחובר לעיר הזאת, אני כל כך אוהב את ירושלים, פה קיבלתי, נראה לך, זה הדיסקית של עמית, זאת הדיסקית, והסמל הזה קיבלתי מסגן, סגן ראש עיריית ירושלים, שהיה אצלנו בניחום הבילים, ב-30, יחד עם ראש זקה, משי, כן, יהודה משי זהב, שבא וחיבק אותי ואמר לי, קח את הסמל הזה, יקיר ירושלים, שאתם, הבן שלך כל כך אהב את ירושלים, וכל כך הייתם מחוברים לעיר הזאת שלנו, אז הנה, כאן. ואני רוצה להגיד לך שבשבילי זה זכות גדולה מאוד, שבמשך, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא שם, יש 120 שנים, שם אותו בתרכיז של 21 שנים, אבל היו לו חיים מלאים, מלאי תוכן. תוכן ערכי מאוד, מצד אחד היה יהדות, מצד שני הייתה ציונות, שני הדגלים האלה ביחד, גם אני וגם אמא שלו, אגב, גם היא אשת חינוך, היא גננת, אני מורה, שנינו החדרנו לו את זה בתוך הורידים חזק, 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 ועם תמהיל כזה, לאן אתה רוצה שהוא ילך? רק לגולני, רק ליחידה משמעותית, וחתמתי לו, והיינו בכל השלבים שלו, מטירון, קומטה, סיום מסלול, שטח 100, מכין, כל המקומות, לוחם בטרור, כל הדברים שהוא עשה, כל התעודות שהוא עשה, זה היה מדהים בשבילנו. ברוך, ריגשת. תודה רבה. ריגשת, אני... תודה רבה שצפיתם בנו. עוד תוכנית של סיכום שבועי הגיעה לסיומה. שבוע טוב ובשורות טובות לכולם.